אז כמו שהסברתי לישראל בתגובות, אני עכשיו באפס. חסרתי את כל הכסף שהשקעתי, שזה 620 שקלים. אבל אני אעשה סרטון על זה אם אתם רוצים, יש לי פה את רשימה של כל הכרטיסים שאני קניתי. לא יודע, היום החלטתי, בגלל שאני באפס, לעשות עוד אחד של ההמשך. מה שקניתי בשווי של 50 שקלים, כרטיסים, מה שאני אחזיר יהיה לסרטון הבא. אז בואו נתחיל. סך הכל ברצף. ככה זה רעיון טוב. תמיד ברצף. אולי נזכה בקצת דברים. בסוף הסרטון תעשה תגובה איזה כרטיסים לקנות במה שאני זוכה. ואולי תזכו במשהו. אוקיי. זה הכרטיס הראשון. קינג אס, אס זוכה, קינג בוכה. בוא נמצא אסים. אס. ניצחון של 20 שקלים. זה טוב. ניצחון של 30 שקלים. ניצחון של 50 שקלים. אז כמו שאתם רואים, כבר החזרנו את הכסף. אז אנחנו, כל מה שניקח עכשיו זה רק בונוס. אז יאללה, הבא. 3. בוא נמצא 3, 0.3. 0.3. רק 0.3. אז זה לא 0.3, זה הפסד, זה היה 15 שקל, זה בסדר. עכשיו בבושקאים, כי אני אוהב בבושקאים. בבושקות זה טוב. כי אני אוהב דברים בשביל 5 שקלים. הפרס 5 שקלים. לא ניצחנו, ניצחנו. אז החזרנו עודף של 5 שקלים, יפה. אוקיי. ובזה השני, גם ניצחנו. ב-15 שקלים. הולי מולי, יפה מאוד. אז זה כבר סך הכל 50, 60, 70 שקלים. ואחרון, כי תמיד צריך מזל גדול להיכנס לתוך ה-25 אלף שקלים, אולי נזכה בזה. בואו נראה. ויש לנו תאומים, תאומים. תאומים, ניצחון של 10 שקלים. סך הכל החזרנו 80 שקלים. איזה סרטון מעולה רואים פה. מתוך 50 שלקחנו, החזרנו 50 שקלים. אז רוב הזמן הייתי פשוט עושה עוד פעם 50, אבל היום אני מרגיש ממש ממש שמח, כי זכיתי בכל כך הרבה. אז תשאירו בתגובות איזה כרטיסים לקנות בסך הכל של 80 שקלים. יכול להיות איזה כרטיסים שאתם רוצים. אם תנצחו, אם אני אבחר אתכם, אתם תנצחו בביטקוין הזה, אם אתם רוצים שנשלח לכם. אם לא, בסדר, יש לי מה לעשות. תעשו סאבסקרייב, תראו בסרטון הבא, אני אעשה 80 שקלים של כרטיסי גירוד, ונראה מה נזכה.